לדוד יפרח, שלום. יכול להיות שהשתמשו בך, אני לא יודע. בך ובעוד חבורה די גדולה. לפי המשפחה אומרים שאתם צדיקים, שרציתם להציל אותי רק מאשת איש, כמו משפחה, כמו יוסי והכלה שלו, דברכי רוזמן, יהודה עטיה. אני לא יודע מה, יש אומרים לי דווקא לא הרבנים, העבריינים אומרים. אתם רק להפריע והתחייבתם מיליונים כדי להפריע, לעזור למשפחה וליוסי. המשפחה רצתה לסדר בחורות מהמשפחה ולהפריע. אז השאלה, אם זה נכון, אז בסדר, אבל אם לא, אז תדע שאני גם אתבע אותך על 1,000,000 שקל וכדומה.